שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי לגבי הנושא של אמת מוחלטת. האם יש אמת מוחלטת? יותר מפעם אחת הסברתי שבן אדם שרוצה לחיות טוב צריך להגיע למשהו יציב בחיים שלו. משהו יציב פירושו אמת מוחלטת. אמת שאי אפשר לחשוב על ההפך שלה. והשאלה שנשאלתי זה בעצם מי בכלל אמר שיש אמת מוחלטת? אולי אין אמת מוחלטת? ומה שבעצם אני רוצה לומר, התשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. כל זמן שהאדם לא הגיע לאמת המוחלטת, מצד האמת גם אסור לו להניח אפילו שיש אמת מוחלטת, כי מי אומר לך שיש אמת מוחלטת? אולי באמת אין אמת מוחלטת. וכפי שאמרת יותר מפעם אחת, כשאני אומר שבן אדם צריך לשאול שאלות, פירושו של דבר שהוא גם צריך לשאול שאלות, אולי מה שאני אומר זה לא נכון. זאת אומרת, כי גם זה שאני אומר משהו, זה עדיין לא מחויב. מי אמר? זה אליעד אמר, אבל מי אמר שזה מחויב? מי החליט שמה שהוא אמר זה נכון? בן אדם צריך להטיל ספק בכל דבר ודבר, אפילו בתפיסה האנושית של עצמו, בכל דבר ודבר להטיל ספק. ולא צריך לסמוך על שום דבר, גם לא על מה שאני אומר, ולא לסמוך על זה שיש אמת מוחלטת. ואדרבה, מי שרוצה למצוא את האמת, אדרבה, שישאל את עצמו, האם יש אמת מוחלטת או אין אמת מוחלטת? ואיך אפשר לגלות אם יש אמת מוחלטת או אין אמת מוחלטת? על ידי שהאדם ישאל את עצמו, ייקח שני דברים ויגיד, לדוגמה, יגיד, האם יש פה יד? כן, יש פה יד. עכשיו בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם הדבר הזה הוא אמת או שקר? הדבר הזה הוא אמת, שיש פה יד. עכשיו נשאל, אם במציאות שלנו אין אמת מוחלטת, נניח שבמציאות שלנו אין אמת מוחלטת, דהיינו, הכל יכול להיות באותו מידה. אז עכשיו נשאל, אם אין אמת מוחלטת, אז האם זה יהיה נכון לומר שלומר שיש פה יד ולא, זה יותר נכון מאשר לומר שאין פה יד? זאת אומרת, אם אין שום דבר מוחלט במציאות, אם בבסיס של המציאות שום דבר הוא לא מוחלט, אז האם שייך לומר שזה אמת וזה שקר? מה שאני בעצם בא לומר, שעצם זה שהאדם אומר על דבר אחד שזה אמת ועל דבר אחר שזה שקר, זה בעצם נובע מכך שהאדם מניח שיש אמת מוחלטת. וככל שהדבר קרוב יותר לאמת המוחלטת, הוא נקרא יותר אמיתי. ככל שהוא רחוק יותר מהאמת המוחלטת, הוא נקרא שיותר שקר. ובעצם האדם עצמו מניח בתוך תוכו שיש אמת מוחלטת. ואם האדם היה חושב שאין אמת מוחלטת, דהיינו שהכל יכול להיות בו זמנית, ממילא לא שייך לומר שזה אמת וזה שקר. כי כל טיעון וטיעון שיש לך לומר, אפילו נגיד האמירה שיש יד, אם בן אדם באמת היה חושב שאין אמת מוחלטת, הוא לא היה אומר שלומר שאין יד או שיש יד, יש הבדל ביניהם, כי מאחר שאין אמת מוחלטת, אז מי אמר, אז מי החליט שהאמירה הזאת יותר טובה מהאמירה הזאת? הרי שתיהם יכולות להיות טובות באותו מידה. ובעצם זה אומר שכל אדם ואדם בתוך תוכו חושב שיש אמת מוחלטת. אבל עדיין זה לא אומר שיש אמת מוחלטת. זה שהאדם מניח שיש אמת מוחלטת, וזה שאני אומר שיש אמת מוחלטת, זה עדיין לא אומר שיש אמת מוחלטת. ומה שאדם צריך לעשות, זה פשוט לחקור האם יש אמת מוחלטת או אין אמת מוחלטת. ואיך אפשר לחקור אם יש אמת מוחלטת או אין? מאוד פשוט. בן אדם צריך לקחת אמת כלשהי, בן אדם צריך לקחת דבר כלשהו, ולשאול את עצמו האם הדבר הזה הוא אמיתי, כן או לא. ואם כן, לשאול את עצמו מי אמר שהדבר הזה אמיתי, ומה הנחת היסוד שעליה אני מבסס את האמירה הזאת. זאת אומרת, בן אדם מניח שיש משהו, לדוגמה מניח שיש יד, על מה זה מבוסס? על החושים. אתה אומר, אני רואה יד, סימן שיש פה יד. אבל בן אדם צריך לשאול את עצמו, האם זה שיש פה יד, האם זה אמת מוחלטת? זאת אומרת, מהפרספקטיבה של החושים, האם זה אמת מוחלטת? האם החושים עצמם הם אמת מוחלטת? האם השכל עצמו הוא אמת מוחלטת? מה שאני בעצם בא לומר, שהשאלה האם יש בכלל אמת מוחלטת, כן או לא, היא שאלה מושלמת. בן אדם צריך לבדוק האם באמת יש אמת מוחלטת, כן או לא. ואדם צריך לדעת שאם יש אמת מוחלטת, אם אתה תשאל מספיק שאלות ואתה תחקור מספיק, אתה תגיע אליה. ואם אין אמת מוחלטת, אז יותר טוב שתדע שאין אמת מוחלטת, מאשר שתחשוב שיש אמת מוחלטת ותשקר את עצמך ותחיה בשקר. זאת אומרת, אתה יכול לחיות בשקר כמה שבא לך, אבל כבר אמרתי יותר מפעם אחת, אם אתה רוצה לחיות בשקר, אז למה לך? אז תחיה בשקר עד הסוף, תשקר את עצמך על כל דבר וזהו. אבל אם האמת חשובה לך, אז תבדוק אותה עד הסוף, ואפילו תבדוק האם בכלל יש אמת מוחלטת, כן או לא. ואיך בודקים? על ידי שאדם לוקח כל דבר ודבר ובודק מה הנחות היסוד שעליהן מבוסס הדבר. לדוגמה, נגיד ניקח את סיפור היד, היד רואה, העיניים רואות יד, ואדם מניח הנחה, אדם מניח שמה שחוש הראייה שלו אומר, זאת האמת, אדם מניח, אם אני רואה את זה, סימן שזה ככה.
לדוגמה, בן אדם הולך ברחוב, במדבר, הוא רואה מרחוק, הוא רואה מרחוק משהו, והוא מניח שיש שמיים. הוא מניח, אומר, אם אני רואה, אז יש שם. אבל האם באמת יש שם? לא, אין שם. עכשיו, זה לא אומר, אני לא בא להגיד שמה שאדם רואה זה נכון או לא, אני רק בא להגיד שאדם צריך לבדוק עד שהוא יגיע לרמת מחויב, עד שיהיה מחויב אצלו, האם הדבר הזה הוא מחויב או לא מחויב, האם הדבר הזה הוא אמת מוחלטת, כן או לא. ומה זה אמת מוחלטת? אמת מוחלטת זה אמת שאתה לא יכול לשאול האם מוחלטת או לא. כי אם אתה יכול עדיין לשאול האם הדבר הזה מוחלט כן או לא, או במילים אחרות, אם אתה עדיין יכול לחשוב על ההפך של הדבר הזה, זה אומר שהדבר הזה לא מוחלט. ועל ידי שהאדם מחפש באמת את האמת ושואל את עצמו על כל דבר, האם האמת הזאת היא מוחלטת, האם הדבר הזה מוחלט, בסופו של דבר הוא מגיע לידיעה מוחלטת אחת ויחידה, שהיא ידיעת האחדות. וגם בזה אסור להאמין, אלא בן אדם פשוט צריך לבדוק ולחוות את זה בכוחות עצמו, על ידי שהוא ישאל מספיק שאלות, כי האמת לא מפחדת משאלות. השקרנים מפחדים משאלות, אומרים לך זה אל תשאל, זה אסור לשאול, זה מותר לשאול, תשאל פה, אל תשאל שם, תעשה ככה, תעשה ככה. האמת אומרת לך, תשאל כמה שיותר שאלות, תחשוף כמה שיותר שקרים, תשחט כמה שיותר פרות קדושות. ואם תעשה את זה מספיק פעמים, בסופו של דבר, או שתגלה שאין אמת מוחלטת, וגם אז הרווחת, כי לפחות אתה לא תאחז יותר בכל מיני דמיונות שקריים, או שתגלה שיש אמת מוחלטת, אבל אז תדע אותה בגוף ראשון. ושיהיה לכולם המשך יום של חיפוש ומציאת האמת המוחלטת. תודה. ואני רק יחדד, מציאת האמת המוחלטת פירושו שיהיה לך מוחלט אם יש אמת מוחלטת או אין אמת מוחלטת. העניין הוא לא אם יש אמת מוחלטת או אין אמת מוחלטת. העניין הוא שאתה תהיה במוחלטות כלשהי לגבי משהו כלשהי. זאת אומרת, אפילו שתהיה לך מוחלט שאין אמת. שיהיה לך מוחלט שיש אמת, אבל שיהיה לך מוחלט משהו. ואותו דבר מוחלט הוא, אבל מוחלט מוחלט. ולא משנה מה הוא בכלל. העיקר שתגיע למוחלט באופן מוחלט, שאין שום אפשרות שזה יהיה אחרת. זה נקרא אמת מוחלטת. אז שיהיה לכולם אמת מוחלטת פנימית, לא ברמה של האינטרס שתחשוב שיש אמת מוחלטת. ותגיד, לא, יש אמת מוחלטת. כי כשאני אומר שיש אמת מוחלטת, לכאורה, אפשר להוכיח שאין אמת מוחלטת. כי אם אתה אומר שיש, זה אומר שיכול להיות שאין. ואם יכול להיות שאין, זה אומר שיש לזה הפך. ואם יש לזה הפך, זה אומר שזה לא מוחלט. אתה אומר שיש אמת מוחלטת. זאת אומרת שתיאורטית יש אפשרות שאין אמת מוחלטת. מסקנה, מה שאתה אומר זה לא מוחלט, כי יכול להיות ההפך. מה שאני בעצם בא לומר, כשאני אומר תחפש את האמת המוחלטת, אתה לא מתכוון להגיד תגיע למסקנה כלשהי ותגיד זה האמת המוחלטת. אני בא להגיד תגיע למוחלטות. תחווה משהו בצורה מוחלטת. משהו, לא משנה מה. העיקר שתבין משהו כלשהו בצורה מוחלטת, והוא יהיה האמת המוחלטת עבורך, ואתה תדע אותו בגוף ראשון, כי הוא יהיה מוחלט. מוחלט זה אומר שאף אחד בעולם, לא משנה מי, לא משנה מה, לא משנה באיזה הקשר, לא יוכל להזיז אותך מהדבר הזה. גם אם תשתגע, לא תוכל לזוז מהדבר הזה. לא תוכל לא לדעת את הדבר הזה. תגלה שמאז ומעולם כבר לדעת את הדבר הזה. זה נקרא אמת מוחלטת. ושיהיה לכולם המשך יום של מוחלטות אמיתית פנימית. תודה.